אני רונית גוליק, אני אומנית. מאז שאני זוכרת את עצמי אני מציירת. אני עוסקת בתחומים שונים של ציור ועיצוב. אני מציירת בצבעי שמן על בד, אני מציגה בתערוכות. עיצבתי תפאורות ותלבושות לתיאטרון. אני מאיירת ספרי ילדים ונוער, ואני מתמחה בציורי קיר. אני מאוד אוהבת את האומנות הזאת של ציורי הקיר. ציור קיר נמצא במרחב הציבורי. הוא לא סגור באיזושהי גלריה אליטיסטית, אלא כל אחד יכול ליהנות ממנו, בין אם זה ברחוב, בבית ספר. כל ציור שאני עושה הוא מקורי ואין העתקים. כשאני ניגשת לציור קיר חדש, אני קודם כל לומדת את המקום. אני מגיעה למקום, רואה את הסביבה שלו, לומדת את האווירה שלו, מי נמצא בתוך המבנה הזה. לאיזה מטרות המבנה הזה משמש. חשוב לי מאוד שהציור ידבר עם האנשים שנמצאים במקום, עם הסביבה שלו, שזה יהיה אורגני. חשוב לי גם לשמור על הסגנון שלי, על כתב היד הייחודי שלי. לאחרונה יצרתי פרויקט מאוד מעניין בכיתת משחקייה בבית ספר בפתח תקווה. חדר שנקרא חדר חלומות. בחדר הזה יש 4 פינות שונות. כל פינה מקרינה איזושהי אווירה אחרת של קסם וצבע. הדיאלוג הוא עניין מרכזי בעבודה שלי. גם הדיאלוג של הציור עם הסביבה שלו, וגם הדיאלוג שלי עם הלקוח. העבודה על הציור עצמו היא עבודה ידנית עם מכחולים, ציור שאפשר לקרוא לו ציור קלאסי. הצבעים שאני משתמשת בהם הם צבעים ידידותיים לסביבה בלבד, צבעים עמידים ורחיצים, כי מאוד חשוב לי שהציור הזה יישאר לטווח זמן ארוך. אני מאוד שמחה שיש לי את הזכות ליצור את האומנות האישית שלי ולראות שהיא גם מדברת לאנשים אחרים ומשמחת אותם.